רוצה להזמין לבמה. לשיר בצוותא. את צוות ההנהלה הנוכחי של התוכנית. קדימה לבמה, טל, הילה, בני, אורית, רינה, תמר, אייל, לבמה. צוות אלף בהדרכה. יעל, ורד, איפה אתם? טליה, הופה. מוזמנים פה. איך שהלב נפתח. התפקודיות שלנו. קליניות התקשורת, המרפאות בעיסוק, המטפלות הרגשיות, סגל רואים רחוק לבמה. קדימה. מתנדבי רואים רחוק, מחכים לכם כאן על הבמה. קדימה. שלי, עירית, תמר, בואו. יחד לדלב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לדלב. קדימה, גל, תרים לנו שכולם ישירו. קדימה, בואו. עד שחר העולה. יאללה, תרמו בבקשה. שיר אהבה. לא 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 רואים רחוק.